בוקר טוב. נתחיל סימן י' כותב התור מצווה ציצית. בזמן שהיה תחלת, מצוותם שיקח שני חוטים כפולים של צמר צבועים תחלת ושני חוטים כפולים של צמר לבן או של פשטן, כן, ויהיו צבועים לשם ציצית. מצוותן שיקח שני חוטים ושני חוטים, זאת אומרת ארבעת החוטים הארוכים שנכפלים לשמונה, אומר הטור צריך להיות מהם שניים כפולים, זאת אומרת ארבע של תחלת וארבע של לבן. התחלת והלבן צריכים להיות שווים. כותב על כך הבית יוסף, כן כתבו רש"י ותוספות וכן כתב הראש והמרדכי, וטעמה מדמרין המביא פה את הגמרא, גדיל גדילים לא משנה את הזוץ. ושואל על זה הבית יוסף, אולי יש ארבע והוא מספיק אחד מהם של תחלת. כבר תרצו התוספות, כיוון זה תרי מיני בי רחמנה, צריך גם לבן וגם תחלת, סברה הוא שיהיו שווים. זאת אומרת, הסברת רש"י ותוספות, למה צריך להיות ארבע וארבע, ארבע לבן וארבע תחלת? כי סברה היא שיהיו שווים, אם התורה אומרת שזה. אבל הרמב״ם כתב בפרק א', ולוקחים חוט צמר שנצבע כעין הרקיע וכורכים אותו על הענף, וחוט זה הוא הנקרא תחלת. וכתב עוד, ויהיה אחד משמונה החוטים חוט תחלת והשבעה לבנים. זאת אומרת, לפי הרמב״ם, מהחוטים הארוכים שמהם עושים את הציצית, חצי חוט ארוך, זאת אומרת שזה בעצם יוצא אחד מתוך השמונה, והוא צריך להיות התחלת. והרעבד כתב עליו, טעות הוא זה, אלא השניים של תחלת והשניים לבן. שניים תחלת ושניים לבן כשיטת רש"י ותוספות. וחכמי אלונים שכחו להרמב"ם, מהורינו מורינו ורבינו, הלכה בתחלת יותר מבלבן, שהוא מין כנף בו מתחיל ובו מסיים, ובכריכותיו איך ימעט, איך ינהג. והשיב להם, יש לטוות חוט אחד מקצתו תחלת ומקצתו לבן, ויש לו להכניס כל חוט בפני עצמו וכופלו עד שיהיו. זאת אומרת, מתוך הארבע, חצי מתוך אחד החוטים של הארבע הוא תחלת וכופלו עד שיהיו שבעה חוטים לבן ואחד תחלת, שנאמר פתיל תחלת, פתיל אחד ולא פתיל שניים. ולפי שהמצווה של תחלת, שהוא הפתיל כולו תחלת, לא נעשה מן הלבן אלא כריכה אחת בלבד סמוכה על הכנף, מין כנף, ושאר החוליה עם החוליות כולם בתחלת חוץ מכריכה אחרונה שהיא בלבן, הועיל והתחיל בה. וכן כתב רבינו שמואל בן חופני. כלומר, שיטת הרמב״ם, גם בכריכות עושים כריכה אחת לבנה, יתר הכריכות של תחלת, והכריכה האחרונה גם היא בלבן. והתוספות, אז בינתיים יש לנו שתי שיטות, האם ארבע מתוך השמונה או אחת מתוך השמונה. התוספות בירש פרק התחלת כתוב בספרי פתיל תחלת חד חוט, אלא שהם סופרים את פליג התלמודה, כן, ובסמן כתב שניים של לבן ושניים של תחלת, או שלושה של לבן ואחד של תחלת. כלומר, שלושה של לבן ואחד של תחלת. זאת אומרת, יש לנו ככה, מתוך השמונה, שיטת הרמב״ם אחד תחלת, שיטת הסמג שניים מתוך שמונה תחלת, שיטת רש"י ותוספות, שארבעה מתוך השמונה הם של תחלת. וכותב על זה הבית יוסף, ונראה, דלובי למיחש לפלוגתא. כלומר, למה הטור לא הביא את כל הדעות? בית יוסף מביא פה את הדעות, הטור מביא רק את דעת הראש, שהאביב, רש"י זה מכובד מאוד, אבל למה הוא לא מביא? הוא אומר לו, חש למחש לפלוגתא, במילתא דלא נפקא למידי באי זימנה. זאת אומרת, בית יוסף יוצא מנקודת מבט ברור שאין תחלת בזמן הזה. השאלה נשאלת באמת, למה לפי הבית יוסף פשוט שאין תחלת בזמן הזה? אולי תחפשו, תמצאו את התחלת, מה הבעיה? להסתובב בימי ולמצוא את החילזון, לראות, הרי אפשר היה לעשות את המחקרים גם אז. אז זה קצת ראייה למה שאני אומר הרבה שנים, שהתחלת עד היום גם עובדתית, איש לא הצליח למצוא מקום, אין בארץ מקום שברור ששם תבעו את התחלת ושם מוצאים סימנים או משהו לתביעת התחלת. אין דבר כזה, מצאו כל מיני מקומות עם צבעים שונים, אבל אין שום ראייה שעשו שם דווקא תחלת. הגמרא בעצמה אומרת שיש קהל אילן שזה דומה לתחלת, אבל זה לא תחלת.
ואין שום עדות. כל המחקרים מתבססים על סברות. ומאחר שכן, היה ברור לבית יוסף שכל חיפוש זה לא יעזור, כי אין, אז זה סברה כזאת, סברה כזאת. אז מתי, מה יהיה עם התחלת? אני רגיל לומר שכמו שאי אפשר לבנות את המזבח היום מפני שאנחנו לא יודעים בדיוק את מקומו, והרמב״ם כותב, המזבח מקומו מכוון ביותר ואין משנים אותו ממקומו לעולם, ומאחר ויש מחקרים, זה אומר בחוב וזה אומר בחוב, ומספיק של הבדלים של סנטימטרים בין אחד, בין מחקר אחד למחקר השני, כדי שאפשר יהיה לומר, אנחנו לא יודעים את מקומו של המזבח, לא אפשר. זה המצב, שלא יודעים את מקומו של המזבח, אז איך כן נדע? שלושה נביאים עלו עם המין הגולה בין בית ראשון לבית שני, שלושה נביאים עלו להעיד על מקום המזבח, ומאחר שכן, אז בעזרת השם יבוא אליהו, והוא יעיד לנו על התחלת, והוא יפתור את כל המחקרים, את כל המחלוקות שיש, הן בסוג הצביעה, בסוג הצבע, מיני לוקחים את הצבע, והן גם במספר החוטים, ויכול להיות שהוא יגיד, אתם יודעים, אפשר לעשות שני חוטים, אפשר לעשות חוט אחד, אפשר לעשות ארבעה חוטים, כמה שתרצו תעשו, העיקר שיהיה גם תחלת וגם לבן, אליהו הנביא יכול לפסוק הכל עד שיבוא אליהו, ונראה, מי יסמוך עליו, יכול להיות שהוא, מישהו שיגיד, זה אליהו, אליהו, כל הכבוד לו, אבל זה לא מספיק לנו, אבל בעזרת השם, קודם כל שיעבור, ואז כבר נתחיל את הוויכוחים, האם לקבל את אליהו הנביא או לא. אבל מכל מקום, אז מה עושים היום? אני שוב רגיל לומר, מי ששם תחלת כי הוא חושב שזו מצווה ברורה, ולכן הוא מנסה לשכנע את החברים שלו, ולכן הוא זה, כי שואל כמצווה, זה כל המוסיף גורע. זה, היום אין מצוות תחלת, כמו שאומר הבית יוסף כאן, אין, לא נפקמין על הנמידי בהי זימנה, אין מצוות תחלת זונה. מי שרוצה לעשות תחלת לזיכרון, להגיד, בסדר, אולי לפחות שנתחמם, נחמם את ליבנו בתחלת, שאני אראה לפחות משהו מעין התחלת, בבקשה, קדוש יאמר לו, אבל שלא יחשוב שהוא צדיק יותר ממי שהולך בלי תחלת. וכל רבותיי שכבר היה תחלת בזמנם, הלכו בלי תחלת. אז זה אומר שכנראה גם הם סברו בסברה הזאת. כן, רק נגיע לנקודה נוספת, אומר הטור, ויהיו תבועין לשם ציצית. צריך לדעת, יש לנו שלושה שלבים עיקריים ועוד שלב מקדים עוד לפני כן. יש את התביעה, יש את השזירה ויש את ההכנסה של הפתילים לתוך הכנף והקשירה שלהם. אומר הבית יוסף, כל החוטים צריכים תביעה לשם ציצית. השאלה היא האם גם שזירה צריך. שזירה זה לקחת חוט אחד, הציצית צריכה להיות שזורה, זאת אומרת חוט, יוצרים קודם כל מהפקעת, יוצרים חוט אחד, את החוט הזה מכפילים או מרבים, או מה שנקרא ציצית כפול שמונה. מה זה כפול שמונה? השזירה עצמה יש בה שמונה חוטים של שזור, ואחר כך הקשירה של הציציות, ההכנסה והקשירה. ואומר, מביא על זה הבית יוסף, דבר על בני ישראל, אם עשה אותם ישראל בלא כוונה הקשרה, צריך לומר, זה לא בתביעת חוטים כאמר, אלא מפני שהחוטים צריכים להיות תבועים לשמם, להבין שתהיה לשמה, אלא מנתינת החוטים בכנף, ותליית חוטים ועשיית הקשרים והחוליות, שם דווקא כאמר, אם עשה ישראל בלא כוונה כשר, מדי לא מצריכים לנשמה, אלא בתביעה. ועוד, מדאמרינן, עשאה גוי, עשאה גוי, ועוד מדאמרינן בהתחלת, אמר רבי יהודה אמר רבי יצחק, ציצית שעשאה נגוי פסול, ואם איתה מהירי עשאה נגוי, אפילו ישראל שעשה שלא לשמה, אלא ודאי לא אימות, אלא שזירה, לא אימות הגוי, כן, לא אימות הגוי מה... העשייה, אבל עשה ישראל שלא בכוונה כשר וכו'. זאת אומרת, הבית יוסף, הבאתי את הדברים בקצרה, הבית יוסף אומר, אם כן, התביעה והשזירה צריכים להיות לשמה. הקשירה עצמה יכולה להיות שלא לשמה, ובלבד שתעשה על ידי ישראל. אבל אם הגוי מכניס ציציות וכושר, הגוי פסול. השולחן ערוך לא נוגע לכן בתחלת בכלל, לא מזכיר, ומתחיל את הסימן, החוטים צריכים שיהיו תבועים לשמם.
אגב, יש מחמירים אפילו לנפצם לשמם. המנהג להקל בניפוץ, זאת אומרת, השאלה היא האם לפני התביעה של החוט, האם לנפץ כדי את הפקעת שעושים ממנה את החוט, האם גם היא הניפוץ צריך להיות לשמה, אומר הרמה לכתחילה כן, אבל בדיעבד מקילים בדבר הזה. בזמננו, כל השאלה שלנו זה האם תביעת מה שהיה כתוב פעם, היום אני חושב שזה כבר לא כתוב על זה, אבל היה כתוב על כשהיו קונים חוטי ציצית, אז היה כתוב עליהם כשר מבלתי האלקטרי. גם היום כתוב עוד כשר מבלתי האלקטרי, מבלתי האלקטרי, זאת אומרת שהתביעה היא תביעה ידנית ולא חשמלית, והאלקטרי זה חשמלית, תביעה חשמלית. אז השאלה האם התביעה, האם ישראל עומד על המכונה ומכשיר, זו אותה שאלה באפיית מצות, האם המצה צריכה לשמע, האם המכונה הכשרה לפות מצות שישראל עומד על גבה ואומר שהוא אופה לשמע, ועדין גם תביעת החוטי ציצית, אז צריכה להיות לשמע, וישראל עומד על גבה. כן, אפשר, לא יודע, אני חושב שכן כתוב על הציציות המובחרות יותר, כתוב עשיית יד או משהו, שזירת יד, אומר, כתוב שזירת יד. טוב, בעזרת השם יש לנו כבר שוק גדול של ציציות, ובעזרת השם שנזכה לקיים את המצווה כהלכתה, ובקרוב יבוא אליהו ויעיד לנו מהו התכלת.